צהריים טובים לכולכם, שמי דוד לוי פאור, ואנחנו היום במפגש נוסף של מעברים, סמינר הקיץ של מעברים, שבו תלמידי מחקר וגם חברי סגל לפעמים מציגים את העבודות שלהם, והיום איתנו נטע שרם, אתה תקני אותי אחר כך, שתדבר ותציג את העבודה שלה תחת הכותרת על פי הדיבור, פרפורמנס וסיפר אצל יצחק גרינברג, עובדיה יוסף וישעיהו לייבוביץ'. נטע היא לקראת הסיום הדוקטורט באוניברסיטה העברית, במכון מילטון לחינוך יהודי. היא גם אורחת במכון לחקר ישראל באוניברסיטת מינכן. יש לה תואר ראשון בפיזיקה, לא פחות, תואר שני במחשבת ישראל מהאוניברסיטה העברית. נטע הרצתה בבמינר של מכון וולף, on shtick, satire and religion, על גישה הרמנויטית של סדרת הטלוויזיה הישראלית, היהודים באים. יש לה עוד ועוד זכויות, אבל היום הזכות שלה הגדולה היא שהיא תעשיר אותנו בהצגת המחקר שלה. לא יותר ולא פחות, גם גרינברג, גם עובדיה יוסף, גם ישעיהו לייבוביץ'. נטע, תודה רבה ואת מוזמנת להציג. טוב, אז תודה רבה קודם כל לך דוד ולכל האורחים, לאבינועם שהגעתם. זה באמת מרגש אותי ואני מודה לכם מאוד מאוד על הזמן שאתם מקדישים לעניין. אז אנחנו נעבור לשקופית הראשונה. יש לי בערך דקה לשקופית ולכן אני אוכל לתת את הדברים רק בראשי פרקים, ואז בדיון נוכל להרחיב על פי הצורך. אז הגיבורים של המחקר שלי הם שלושתם ילידי המאה ועשרים, ושלושתם שותפים שייכים לאורתודוקסיה היהודית במובן המאוד רחב, אבל חוץ מזה הקשרים ביניהם מאוד מאוד קלושים. ישעיהו לייבוביץ' מדען, הוגה דעות, בעל פילוסופיה יהודית מאוד רדיקלית, מבקר מאוד חריף של מדינות ישראל בשטחים, הרב עובדיה יוסף, פוסק הדור, גאון תורני והמוביל של תנועת ש"ס, של מפלגת ש"ס, ויצחק גרינברג, תיאולוג חשוב בארצות הברית, שעסק הרבה בהשלכות הדתיות של השואה, ובדיאלוג בין דתי, תוך דתי, ונושאים כאלה, והוא עדיין עמנו היום בריא, אז גם זה חשוב להגיד. אז כמו שאמרתי, הקשר הוא לא תמטי, ואולי בסוף יש איזו רמיזה לאיזשהו קשר, מה קורה כאשר מעמידים את שלושתם אחד ליד השני באופן מסוים, אבל זאת לא הסיבה שבחרתי אותם. הסיבה שבחרתי אותם זה בגלל שאני עוסקת במושגים מסוימים שאני אגדיר אותם כעת, האחד הוא טקסט כתוב והשני הוא טקסט דבור. כשאני אומרת טקסט כתוב, אני מתכוונת כמובן לספרים, טיוטות, מכתבים אישיים, ומאמרים וכל מה שאנחנו מכירים בתור טקסט כתוב, וכשאני אומרת טקסט דבור אני מתכוונת גם כן הרצאות, סימפוזיונים, רבי שיח, דו שיח, רעיונות, כל מה שבעצם קיבל חיים לאחר המוות באמצעות אמצעי אלקטרוני ששימר את אותו הרגע. בדרך כלל מתייחסים לטקסט הכתוב כטקסט חשוב יותר, רשמי יותר, בעל יותר תוקף, מאשר טקסט דבור, שנראה כאילו כנגזרת, כאירוע חד פעמי, שמתאר את מה שבעצם נמצא בטקסט הכתוב. אבל אני שוללת את ההבחנה הזאת, ואני חושבת שהיא נובעת מאיזה שהן נורמות דקדוקיות, שהטקסט הכתוב חייב להישאר נאמן אליהם. למשל, צריך לדבר במשפטים, בסוף משפט צריכה להיות נקודה, צריך לארגן את הטקסטים בפסקאות, לתת כותרות, כותרות משנה וכל מיני כאלה דברים שבטקסט הדבור בהכרח, לא בהכרח יהיה אותם, בן אדם יכול ככה לפתוח סוגריים ולשכוח לסגור אותם אחר כך, לקטוע את עצמו, לדבר במשפטים לא ברורים דקדוקית, וכל הדברים האלה גורמים לתחושה שהטקסט הדבור הוא פחות מהטקסט הכתוב. כשאני אומרת שהטקסט הדבור מעניין, אני לא רק מתכוונת לזה שיש משהו שאדם לא יעיז לכתוב בספר, אבל כן יגיד בעל פה. זה כמובן נכון. אבל אני מתכוונת שמעצם השיבושי, מעצם השיבוש שבטקסט הדבור, כאילו השיבוש לכאורה, אפשר לגלות הרבה מאוד דברים. ולמה אני מתכוונת לגלות הרבה דברים? אני קוראת לזה ארכיטקטורה של טקסט. אני טוענת שההבחנה בין תוכן וצורה בטקסט זאת הבחנה מלאכותית ושגויה. צורה היא גם תוכן ותוכן הוא גם צורה. אז למשל, אם אני אגיד, טוב, בוא ניקח את הטענה של מאן דהוא במאמר X כלשהו, ואני אצרין לוגית את המאמר, אז אני כאילו כביכול קיבלתי את כל המאמר כולו. חוץ מזה שהוצאתי את כל הארכיטקטורה, וגם עיוותתי באופן כזה גם את התוכן, כי התוכן והצורה שלובים זה בזה. אז כשאני אומרת ארכיטקטורה של טקסט, אני מכוונת למכלול של תוכן וצורה.
שכדי להדגיש אותו אני אדבר יותר על הצורה, כי זה החידוש. אני עושה את המחקר שלי כדי להידרש לקונות קיימות במחקר על ליבוביץ' יוסף וגרינברג, ואני באה לומר שאני באמצעות הטקסט הדבור יכולה לפתור את אותן לקונות. אז ממש ברגל אחד, מה הם הלקונות? הלקונות במחקר על ליבוביץ' היא למה ההגות שלו רצופה בפרדוקסים. איך יכול להיות שליבוביץ' אומר שדת ומוסר אין ביניהם שום קשר, והרי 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 והרי, ועוד הרבה מאוד פרדוקסים שכל מי שככה קצת לומד את ליבוביץ' ישר נתקל בהם. במחקר יוסף יש ויכוח מתמשך לגבי השאלה האם יוסף הוא היה פוסק מחמיר או מתון, מה היחס בין האליטיזם שלו ובין העממיות שלו? למשל, שפת הדיבור שלו בדרשות, יש חוקרים שאומרים שחייבים להתעלם מזה, כי זה ממש לא, זה ממש לא מתאים ליוסף, לרב יוסף, שזה כאילו זה מבלבל, אבל בעצם זה הכל הוא. אז איך צריך להתייחס ליחס הזה בין הצדדים האליטיסטיים ובין העממיות? ואצל גרינברג המחקר ממש ממש עסוק בשאלה האם גרינגר בפנים או בחוץ ביחס לאורתודוקסיה המודרנית, בגלל הדברים המאוד רדיקליים שהוא אמר, למשל בנושא הנצרות, בנושא ישו, בנושא נשים וכל מיני דברים כאלה, והמחקר לא מצליח להכריע, ואני רוצה להידרש לאותן שאלות. אז שאלת המחקר שלי היא, מהו היחס בין ההגות הכתובה של גרינברג, ליבוביץ' ויוסף, ובין הטקסטים הדבורים שלהם? ובעצם חשפתי בפניכם כבר איך הגעתי לאותה שאלה מחקרית. התחלתי בזה שיש לקונות מחקריות, טענתי שהטקסט הדבור הוא משאב לחקר הלקונות, ועל זה אני שואלת האם אפשר למצוא יחס כלשהו, יחס ארכיטקטורי אפשר לומר, בין ההגות הכתובה ובין הטקסטים הדבורים. עכשיו אני רוצה להסביר קצת בדוגמה אחת של הרב עובד יוסף את העושר הקורפוס שעליו אני מדברת. אז צריך לדעת שלרב עובד יוסף יש אלפי, מאות אלפי מילים כתובות בשוטים, בספרות הלכתית של פסיקה, גם בפרוטוקולים של בתי הדין הרבניים, שזה מסה לא נורמלית של חומר שלא אני מוכשרת גם לחשוף אותה. והיא כבר נחקרה, גם יש עוד הרבה, אבל גם נחקרה. חוץ מזה, לאט לאט משתחררים כתבי יד של הרב, הם כולם נמצאים בידי המשפחה, אז ככה יש שלטר שם על הברז, אבל גם יש כתבי יד מחברות והרבה חומרים כתובים אישיים שלא ראו אור, יש גם דרשות מתומללות ודרשות מעובדות. וחוץ מזה, יש ים חומר אודיו ואודיו ויזואלי שנגיש לכל דורש. יש עשרות אלפי, אם לא מאות, סרטונים ביוטיוב של דרשות שהוא נסע, הרב עובדיה נסע, וחוץ מזה שיש מה שנקרא קלטות הפצה, דיסקים הפצה, קלטות כבר אין לי, שזה רק שמה. מה יש באותם מקורות שאין בספרים? אז יש גוון קול, יש מקצב, יש שפת גוף, יש קהל שמגיב, יש כל מיני סיפורים ורמיזות שאין אותם במקבילות כתובות. באופן כללי אפשר להגיד שאפשר לפרש ולעבוד עם האינטראקציה ועם האפקט הדרמטי שעצם זה שהוא עומד ונכנס לכל מיני דמויות. וכמובן שמאוד לא ברור שאפשר להפריד בו בין תוכן לצורה. האם מקצב הוא תוכן או צורה? שאלה מופרכת, זה גם וגם. אז זה האתגר. האתגר כמובן הוא כמות הקורפוס, וגם היחס הנכון, הראוי, שצריך לתת בין הדברים. אני חושבת שאלה סוגות משלימות ולא מתחרות. אין לי עניין להגיד שהטקסט הדבור חשוב מהטקסט הכתוב, ממש לא, וגם לא להפך. אז מה הלך המחקר? מה עשיתי? קודם כל, מיפיתי את הטקסטים הדבורים, מה יש, איפה זה נמצא, איך אני יכולה להגיע אליהם, ואחר כך בחרתי טקסטים נבחרים ותמללתי אותם בעבודה קשה. אחר כך לקחתי טקסטים דבורים וכתובים שהם מקבילים, כי הם על אותו נושא, ועשיתי השוואה בין הכתוב והדבור כדי להבין איך כל אחד מהם ממש מדבר ביחס לאיך הוא כותב. לכל אחד מהם יש חותם סגנוני שונה בכתיבה ובדיבור וביניהם, והיחס ביניהם. ובסוף התמקדתי רק בטקסט הדבור וניתחתי אותו לעומק באמצעות כלים ספרותיים מתחום הנרטולוגיה וכלים פרפורמטיביים מתורת המופע. הנה התוצאות, זה מה שעשיתי. אז כשמישהו עומד על הבמה ומדבר, זה לא בעצם האדם הפסיכולוגי שיושב, אני לא מדברת על האיש, אני מדברת על הפרפורמנס של האדם הדובר. אז כשמישהו מדבר, תמיד השאלה היא, מי מדבר? אז אפשר להגיד שאצל הרב עובדיה יוסף, כשהוא מדבר, הדיבור שלו עטוף בדמות של המספר הכל יודע. תחשבו על האגדות, היו היה פעם מלך ומלכה, כן? זה לא אומר שהרב עובדיה יוסף טוען שהוא מספר הכל יודע, ממש לא, אני רוצה להדגיש את זה, אלא שככה הוא ניגש לטקסט. כלומר, הוא יודע את כל התורה,
הוא יודע את כל ההלכה, והוא מתוך זה יכול לספר את כל הדרשה שלו, מנקודת מבט מספר כל יודע. הוא גם לא דמות בסיפור, הדמות שלו כמספר נמצאת מחוץ לעולם העלילה, והוא מתאר את הכל מלמעלה. לעומתו, ישעיהו ליבוביץ' נמצא בתוך עולם העלילה, והוא מתאר את הכל מנקודת מבט אובייקטיבית. הוא יכול באמצעות כלים רציונליים להבין את העולם ולתאר זה X, זה Z, זה Y. מכיוון שהוא מספר חיצוני, הוא לא יכול למשל לקרוא מחשבות. הוא יכול רק לעבוד בדדוקציה לוגית ולהסביר את העולם כפי שזה נגלה לו. לעומתם, יצ' גרינברג, הוא מספר פנימי. הוא נמצא בתוך העולם ומספר את כל הטענות שלו ואת כל העלילות שלו ואת כל הסיפורים שלו מנקודת מבטו הפנימית. עכשיו, זה ממש הבדלים מובהקים בין שלושת הסגנונות דיבור שלהם, אבל זה לא אומר שאין מקומות שבהם, למשל, יש סיפור בתוך סיפור, ואני תכף אגיד שזה ממש כן קורה, שבתוך המסגור של המספר החיצוני פתאום יש סיפור פנימי, שבו ליבוביץ' כן דמות בעלילה, אבל בכל זאת זה יהיה שונה. אלא שהם עומדים על הבמה ומדברים, זה המיקוד החיצוני של כל מה שהם עושים. עוד דבר שיוצא זה שלכל אחד מהם יש חותם סגנוני מובחן. אצל הרב עובדיה יוסף יש שימוש מובהק בפרודיה. עכשיו כשאני אומרת פרודיה יש הרבה הגדרות לפרודיה, אני מתכוונת לפרודיה כפי שהגדיר אותו איש הספרות מיכאל בכתין, שפרודיה יש לה חותם של רב לשוניות וחותמים לשוניים, כלומר, אם הרב עובד יוסף עושה חיקויים של אשכנזים ושל חבדניקים ומכניס מטבעות לשון של חילונים, אז בדרך הזאת הוא מנחיח שפות מתחרות ועושה עליהם פרודיה. ואז ממש אפשר לראות שכל פעם שהוא רוצה ללעוג למישהו, הוא מחכה את הדיבור שלו, משתמש בשפה המיוחדת, שפה של הציונים, שפה של החרדים האשכנזים וכו' וכו'. לגבי ליבוביץ' הוא משתמש באירוניה, כפי שמגדיר אותה ויין בוץ, זאת אומרת שהוא אומר דבר, הוא אומר על XX, אבל הצופים כולם אומרים, לא יכול להיות שהוא מתכוון X. למשל הוא אומר, אני לא מאוחזב ממדינת ישראל, אבל מהפנים שלו ומצפת הגוף שלו, ומכל מה שהוא אמר עד לאותו רגע, זה לא יכול להיות שהוא לא מאוחזב ממדינת ישראל, ולכן הוא הופך להיות מספר לא אמין. מספר לא אמין, כלומר, הוא אומר דברים כביכול רציונליים, אבל אתה מרגיש שיש שם משמעות אירונית, חבויה סמויה, ואתה לא יודע בעצם לא, מה הכוונה. ולגבי גרינברג, הוא משתמש בסטירה, זאת אומרת שהוא מוצא דברים יש הומור, יש לעג, יש הצבעה על דברים פוגומים, מתוך כוונה להצביע על איזשהו כיוון אופטימי שהדברים האלה ניתנים לתיקון. עכשיו זה מעניין, האם הוא משתמש בסאטירה מודרנית שמאוד מגדירה מי מושג הלעג ומה שיטת התיקון, או שהוא משתמש בסאטירה קצת יותר פוסט מודרנית שלא ממש מגדירה היטב, שהעצימות הרגשית שלה קצת יותר נמוכה וגם לא ברור בדיוק מה מושג הלעג ומה הדרך לפתרון, ואני חושבת שבאמת הוא לוקח סאטירה קצת יותר פוסט מודרנית בעניין הזה, אבל אין לנו זמן להרחיב. בוא ניקח מקרה בוחן. בספרות התלמודית יש משהו שנקרא סיפור המעשה, כאשר מביאים איזושהי הלכה, ואז מביאים איזה מקרה שקרה עם איזשהם חזן, משהו שקרה שמדגים או מאשר או מאתגר את אותה הלכה, ואפשר לראות שגם יוסף ליבוביץ' וגרינברג משתמשים בסוגה הזאת של סיפור המעשה בתוך הדברים שלהם. וזה אומר שיש איזשהו סיפור מסגרת, ואז בתוך הסיפור, בתוך רצף הטיעונים שלהם, פתאום הם מכניסים משהו שקרה להם. אבל הסיפורים שונים באופן מובהק. למשל, אצל הרב עובדיה יוסף, הוא מתאר משהו שקרה כשהוא היה צעיר, שהוא רואה אישה הולכת ברחוב עם סיר בפסח ובסיר, והיא בוכה כי היא חושבת שהסיר הזה נהיה חמץ. ואז הוא מדבר איתה, הוא נכנס איתה לדברים ומושיע אותה, בגלל שהוא יודע את ההלכה על בוריה. ליבוביץ' יש לו סיפור מסוג אחר, יש לו מפגש עם עיתונאי זר ששואל אותו מה משמעות היהדות, והוא נכנס איתו לדיאלוג סוקרטי, הוא מנצח אותו, וזה המספר האובייקטיבי. ואצל גרינברג יש איזה דיבור על, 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 על יחסי יהודים נוצרים באופן כללי, ואז הוא שואל איזה סיפור כזה מי המשיח, נפגש עם עמית נוצרי, וכתוצאה מהמפגש עם העמית הנוצרי, גרינברג משנה את עמדתו. אז המטרות של הסיפור שונות באופן מובהק, כל הבנייה, וגם בסגנון, למשל, אצל עובדיה יוסף, הוא אומר, ראה אותך בלונדינית, הוא אומר את זה על הרב האשכנזי. ליבוביץ' אומר, we are fed up of being ruled by goyim, נמאס לנו משלטון הגויים עלינו, וגם זה אירוני, מה זאת אומרת, זה באמת התשובה שלך, מה, ככה. וגרינברג מסיים את הסיפור עם זה שהמשיח מקבל הוראה
מאלוהים, ששואלים אותו, אתה, זה הביאה הראשונה או השנייה שלך, כלומר, אתה המשיח היהודי או נוצרי, הוא אומר no comment, no comment, כמו פוליטיקאי שמבקש לא להיכנס לצרות, וזה כמובן אירוני ואין לי זמן, סטירי ואין לי זמן עכשיו לנתח את הדברים האלה לעומק. מה יוצא מזה? יוצא מזה שכל אחד מהם משתמש בתנועת מלקחיים בין מיקוד ובין סגנון. אצל הרב עובדיה יוסף מצד אחד הוא מדבר מתוך סמכות עליונה, סמכות התורה, מצד שני הוא משתמש בפרודיה שהיא משהו שמאפיינת קבוצות מיעוט, קבוצות שוליים, קבוצות ממודרות. אז בשביל הקהל שלו הוא גם סמכות עליונה והוא גם מגיע מלמטה יחד איתם. וזה תופס את הקהל שלו חזק מאוד. אצל ליבוביץ' מצד אחד הוא משתמש בשיח רציונלי, הוא בונה את כל הטיעונים שלו בשיח רציונלי, הוא נאמן לעקרונות של השיח הרציונלי, מצד שני הוא משתמש באירוניה שחותרת תחת הרציונליזם. אז הוא תופס, מה שקורה זה שהוא לוקד ככה את הקהל שלו, הוא ממש מתעצבן מהפער הזה, ואני יכולה להדגים את זה אפילו בסרטונים, שזה מה שקורה. ואצל גרינברג גם יש תנועת מלקחיים, אבל זה תנועת מלקחיים, ניסיתי להראות שמשהו בהפוך. מצד אחד הוא סובייקטיבי, הכל יוצא ממנו, מצד שני הוא משתמש בסטירה, ושני הדברים האלה יחד כל הזמן מנסים לפתוח את השיח, להרחיב אותו, ולא דווקא לכלוא את המאזינים, אלא לפתוח. זה ניסיון שלי להראות שלמרות שזה גם דברים מנוגדים בין הסובייקטיבי ובין הסאטירה, במיוחד עם הסאטירה מודרנית, עדיין יש בזה תנועה הפוכה. איך זה עונה על הלקונות? אז אבי סגי הפעם אמר על ליבוביץ' הוא משתמש בשיח לא נורמלי, ובאמת, השיח שלו לא נורמלי, הוא דבר והיפוכו. אלא שליבוביץ' כתב בכל מיני מקומות על, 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 על זה שלא ניתן לשכנע. זאת אומרת שתעלולים כמו שהוא מנסה לעשות, לשגע, להצבן, לסתור וכל הדברים האלה, הפרדוקסים האלה, הם לדעתו הדרך להניע אדם לביקורת עצמית. הוא בכוונה גם רציונלי וגם אירוני. האירוניה הזאת היא מנסה לחתור תחת הרציונליות כדי לקעקע, לזעזע את הקהל, כי זאת באמת המטרה שלו. אצל הרב עובדיה יוסף, הוא היה אומר הרבה פעמים שבדור שלנו צריך לקרב בשתי ידיים, בניגוד לפסוק שיד שמאל דוחה וימין מקרבת, אלא שזה נדמה שבשביל הקהל שיושב אצלו, דווקא בגלל שיד שמאל דוחה, דווקא בגלל האלמנטים הפרודיים, שבו הוא מנחיח את הזהות החרדית הספרדית, שהוא מנסה להרים על נס, דווקא בגלל שהוא דוחה את ההגמוניה, זה מה שמקרב את הקהל שלו. ולכן זה לא נכון לומר שזה אליטיזם או עממיות, אלא זה שני הדברים ביחד. הוא מנסה לקרב אל עולם התורה האליטיסטי שלו, על ידי זה שהוא מגיע מתוך העולם העממי. ואצל גרינברג ממש נדמה שאפשר לומר שהוא על הגדר, מבחינת האורתודוקסיה המודרנית. אולי אפשר לומר שהוא יושב על הגדר, לשבת על הגדר זה להיות באורתודוקסיה הפוסט-מודרנית, כי כמו שאמרתי, שיח סובייקטיבי, שכל כולו יוצא מהחוויה האישית שלו, ולא מדברת על אמיתות כלליות, יש שם הדים מאוד ברורים לחשיבה פוסט-מודרנית. מצד שני, האמונה שסאטירה יכולה להועיל לביקורת חברתית, להוביל אל טוב משותף, יש בזה משקעים מאוד מודרניים, ולכן הוא נמצא שם איפשהו על הגדר. נשאר לי עוד דקה? כן. יפה מאוד. אז הנה הקשר הנסתר במגמות באורתודוקסיה המודרנית שהזכרתי. בחקר הרומן, מבדילים בין הרומן של המודרניזם המוקדם, המודרניזם הגבוה והפוסט-מודרניזם, והם תגלו מה. במודרניזם המוקדם, הנורמות הכתיבה של הרומן היה להשתמש במספר כל יודע, ואילו הרומן המודרני הוא הרומן האירוני, וכמובן שבהקשר הפוסט-מודרני, רומנים הם כבר, יש להם שימושים במספר סובייקטיבי ומפורק בכל מיני דרכים, ועל כן יש כאן איזשהו הד לשיוכים התרבותיים של כל אחד מהדוברים שאני הצבתי אחד ליד השני. ואם יש באמת עוד, יש? יש, כן. חצי דקה. חצי דקה. אז רק תרגיל, נניח אתם צריכים לקחת את הטקסט הדבור של שלושת ההוגים יוסף, ליבוביץ' וגרינברג ולהפוך אותם לטקסט כתוב. מה צריך לעשות? אז אצל הרב עובדיה יוסף, מכיוון שהוא מספר כל יודע, הוא מדבר בחוליות חוליות, הוא לא דואג להגיד מה נושא השיעור, מה הקשר בין החוליות, הכל נמצא אצלו בראש, ורק אחר כך, אם מסתכלים חזרה על כל הדרשה, אפשר לפענח את כל הקשרים הסמויים שנמצאים אצלו בתור בעל כל הידע.
אז לכן כדי להתקין אותו לטקסט דבור, זה צריך לשזור את כל הדברים. לעומת זאת, הטקסט של ליבוביץ' בנוי כטקסט מוכן להדפסה, כפי שהוא, זה אשכרה היה קורה, הוא היה מרצה ברדיו, בלי דף, ואחר כך היו מדפיסים את זה כמו שהוא, טענה, טענה, מסקנה, מתוך המסקנה נגזרת טענה, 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 מסקנה. עכשיו, זה טקסט מופרך שטקסט דבור הוא כמו טקסט כתוב. זה משהו מוזר, זה לא צריך להיות ככה, ולכן זה טקסט כל כך מרתק. ואצל גרינברג, כל הטקסטים שלו בנויים משתי טקסטים מחוברים. הטקסט האחד זה טקסט טיעוני, הטקסט השני זה טקסט סיפורי, והם שלובים אחד לשני מבלי הפרד, וכאשר הוא כתב באחד מהספרים שלו, האורחים שלו יורידו לי את כל הבדיחות, זה לא סתם שהם הורידו לו את כל הבדיחות, אלא הם ניסרו את הטקסט הטבעי שלו לשניים והותירו רק מחצית מכל הסיפור. אז זה היה 15 דקות על המחקר שלי. תודה. תודה רבה, נטע, מרתק, כל הכבוד. נפתח לדיון. מזמין אתכם להצטרף, אין צורך בקש רשות, אנחנו כאן קהל אינטימי יחסית, קבוצה קטנה. מי רוצה ראשון? זה לא בדיוק שאלה, אבל הדוגמה שנטע הביאה של הסיפור שהרב יוסף מספר שזה קרה לו, אני זוכרת בבירור שיש סיפור עממי כזה, לפי דתי, ממה שנקרא מעדות אשכנז, שאני קראתי מתישהו, אבל ללא ספק יש סיפור כזה. זאת אומרת, לפי דתי הוא לקח פה סיפור שקיים, והפך אותו, הרי זה סיפורים, במיוחד סיפורים על רבנים, הם די סיפורים שעוברים בקלות בין העדות, והרבה פעמים פשוט החליפו את השמות של הרבנים. אז עוד פעם, לפי דעתי, אי אפשר לשאול אותו כמובן, אלא אם כן למישהו יש קישורים לא מהעולם הזה מה שנקרא, אבל הוא לקח סיפור עממי קיים, ופשוט החליף את השם של הרב שהיה שם, והפך אותו לשלו. תודה חניתה, ניקח עוד הערות, נתאל אם כן את ממש רוצה להגיד, בסדר? נתה, אני אשמח לשאול. בבקשה, ארז, מי זה? ארז, היי. ארז, כן. קודם כל געגועים, אבל בעצם כשאת מתייחסת לטקסטים, הרי יש כמה טקסטים, יש טקסטים של שכתוב של הרצאות נגיד, אבל יש טקסטים שהם נכתבו מראש כטקסטים, או טקסטים שהם צוחנים שוטים, זאת אומרת, איפה הדבר הזה בא לידי ביטוי בתוך הסיפור הזה? וגם הקהל היעד, הרי תמיד אנחנו שואלים גם בטקסטים, מי קהל היעד? הרי הרצאות של הרב עובדיה יוסף בבית כנסת, הם לא אותו קהל יעד כמו מקום אחר, זאת אומרת, איפה המפגשים האלה נוצרים בין הטקסט לדיבור? ואני אמשיך ברשותך, יש אלא אם כן מישהו רוצה להקדים ולהגיב, אז קודם כל תודה, ושתי הערות, אחת סביב המובהקות של האפיון, כלומר יש לך איזה אידיאל טייפ של, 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 של סיפור, ואת חושבת אותו צמוד מאוד לאנשים מסוימים, כלומר, אבל אנשים מתפתחים, אנשים שונים, ויש להם כל מיני טכניקות, וזה משתנה אולי מנושא לנושא, מתקופה לתקופה בחיים שלהם וכדומה, אז אולי צריך כאן רגישות. סביב השאלה הזאת, אולי גם השאלה, האם יש עוד אידיאל טייפס של, של, של מבנים. כלומר, זה מסתדר יפה, יותר מדי יפה, פרה-מודרני, מודרני, פוסט-מודרני וכדומה. ואחר כך בקשר לצורה, לקהל גם לקהל שלך אני חושב, כדאי אולי מאוד להגיד מה המשמעות של מה את חותרת, כלומר מה כבר בהתחלה וגם אחרי זה לחזור, עכשיו לא הלכת כל הזמן וכדומה, אולי תוכלי לעשות את זה בחמש דקות, למה זה חשוב? כלומר אנחנו לא לומדים כאן, זה לא חשוב בגלל שלושת הדמויות שחשובות לכשעצמם, זה חשוב כדי להבין משהו שאני צריך עדיין לשמוע אותך, אני רק יכול לנחש את הרגע. טוב, זהו. זה שלי עוד תגובות, אבינום? כן, אז קודם כל תודה רבה, מאוד נהניתי. באמת קרות יפים אחרי מאמץ גדול. הייתי חוזר ומדגיש קצת איך השאלות שבהן פתחת נפתרות לאור המסע הזה. אחר כך, משהו שמעניין,
לאור הדברים שלך, מה קורה לאנשים שמחליטים להקריא את ההרצאות שלהם מתוך הכתוב? שבזה בעצם הם חותכים 50% ממה שהם יכולים להגיד בתוך הדבר הזה. וכאן, והדבר הנוסף באמת, צריכים, כמו שארז אמר, חייבים לקחת בחשבון מול מי אתה עומד. זאת אומרת, שואב בהקשר הזה הופך להיות לדמות חשובה כדי לאפשר לי להבין מה קרה בפרפורמנס מול האנשים. טוב, אז אני אנסה להגיב דבר דבר, תודה לכל המאירים ומאירים. לגבי חניתה, תשמעי, הייתי חושבת ממש ככה שהוא לקח את זה מסיפור רם ולא הייתה לי עם זה שום בעיה, אלא שהוא מספר את זה כל כך הרבה פעמים, וכל פעם הוא מספר את זה טיפה שונה, עם איזה פרט כאילו, הוא אומר, ירדתי בירידה של רחוב ככה וככה, אתם יודעים שם את הירידה, אז הרב שפירה הוא היה בשכן שלנו, ופתאום שם ראיתי אישה. אז אני חושבת שאפילו שבאמת מדובר בסיפור עם קבוע, קרה לו משהו כזה. קרה לו משהו שדומה לסיפורי עם קיימים. יכול להיות שזה הנפצה, זה בסדר, אין לי בעיה עם זה, אבל פשוט מריבוי הפעמים שהוא סיפר את זה, אתה מקבל באמת תחושה שהוא מעלה איזשהו זיכרון, וכל פעם זוכר את זה קצת אחרת. גם משנה את דמות הרב, זה גם, פעם אחת אומר שזה הרב שפירה, אבל פעם אחרת אומר שזה הרב קוק, בהתאם לקהל, אגב. אז זה לגבי העניין הזה. לגבי היחס לטקסטים שהם מראש נכתבו כטקסט, או קהל היעד וכולי, זה קריטי, זה ודאי קריטי, זה ודאי, ממש אני לוקחת את זה בחשבון, אני קראתי לזה בעבודה שלי, אם כי זה לא הופיע בהצגה שלי עכשיו, קראתי לזה האוזן השלישית. האוזן השלישית זה האוזן שהקורא לובש כאשר הוא חושב על קוראים אחרים של אותו הטקסט, או שמי שנמצא בקהל לובש כאשר הוא חושב על זה שנמצא יחד בדו שיח, בסימפוזיון, זה שיושב לידו, מה הוא חושב. ודאי שהדברים האלה מאוד מאוד חשובים, והם נכנסים לתוך הטקסט, נכנסים גם לטקסט הכתוב, וגם לטקסט הדבור. היתרון בטקסט הדבור הוא שלפעמים אני ממש רואה מי הם הקהל, לא תמיד. לפעמים ממש רואה, זה לא רק קהל משוער, זה לא רק אני שאני קהל משוער, אלא יש לי גם קהל בפועל, שהיה גם קהל השתתפותי, ואני יכולה גם לראות מה הקהל עשה באותו הזמן. וזה הופך להיות עוד רובד של ניתוח שאפשר להוסיף מעבר לטקסט. לגבי הקראה של הרצאה, זה לא כמו טקסט. בעצם זה שאני מדברת, אני מוסיפה סימני פיסוק. וחוץ מזה שארווין גופמן ניתח פשוט בצורה מדהימה מה קורה כאשר פרופסור מגיע עם טקסט מוכן, ואז מוסיף כל מיני הערות. והקשר בין הזמן שהוא מקריא ובין הזמן שהוא מאיר, הוא מפצל את עצמו לדובר ומאשרר ומבצע ועושה כל מיני תעלולים, ודווקא זה קטע נהדר שאני מתה לנתח כזה. לצערי שלושת הדברים שלי לא הרבו לדבר מטקסט כתוב, אבל זה בהחלט בהחלט עשיר וזירה שראויה מאוד. ואני אגיד יותר מזה, שטקסטים מתומללים הם טקסטים בעייתיים מאוד, בגלל שהמתמלל, ויש לי טקסט כזה, המתמלל התערב באיזה שהן בחירות, איפה לעשות שורה חדשה זה התערבות. אז זה ודאי טקסט מתומלל, הוא טקסט בעייתי. אז זה, עכשיו לגבי הבעיות הטיפולוגיות, דוד, שאתה שאלת. אז אני אומר שכן, זה יצא נקי מדי, אבל, ונכון שאין לי טקסטים מוקלטים של הרב עובדיה משנות ה-50, זה נכון, אין לי. אני יכולה לעבוד רק על סמך הטקסטים שיש, רק על סמך ההקלטות האודיו-ויזואליות שנגישות לי, שהן מוגבלות בהיקף הזמן וכו' וכו'. אבל אני יכולה לתת איזה שהם מאפיינים מסוימים, שאני אומרת, המאפיינים האלה מראים לי שמדובר במספר כל יודע, ולא אכפת לי, כמו שאמרתי, אם בתוך ההרצאה עצמה לא הכל הוא מספר כל יודע, אבל יש איזו מעטפת מסוימת. אם יש איזושהי סמכות רונית, אם יש העלמה של הדובר האישי, אז זה יכול להתאים, כמו ברומן, אפשר להגיד, האם סינדרלה זה מספר כל יודע, מספר אובייקטיבי, או מספר סובייקטיבי, אפילו שבמהלך העלילה של סינדרלה יכולים להיות דיאלוגים שהם לא כל יודע. ולדיין, זה קל להגדיר את זה כמספר כל יודע. מרתק לבדוק אם יכולות להיות טיפולוגיות אחרות, ודאי מרתק, וכלים נרטולוגיים יכולים לכוון, לעזור, לחפש דברים אחרים. אבל בשלושת הדוברים שלי זה באמת יצא, זה יצא ככה, וזה שזה יצא אולי טוב מדי, לא יודעת, אבל זה באמת יצא ככה, לא כפיתי את התיאוריה, אלא התיאוריה עלתה באופן אורגני מתוך ההתעסקות האינסופית שלי בטקסטים הדבורים. אני מקווה שזה עונה. עכשיו לגבי מה המטרה ומה העניין. אז באמת המטרה שלי היא להגיד
שמחקר בימינו שעוסק באנשים שחיו מאז שהמציאו את האמצעי ההקלטה, לא יכולים להתעלם פשוט מהטקסטים האלה, אפילו הקלטות של מרטין בובר, לא יכול להיות שמחקר של מרטין בובר לא מקשיב למרטין בובר, זה פשוט לא ייתכן. זה חבל, זה פשוט חבל, יש פה עושר של חומרים רלוונטיים שצריך לקחת אותם בחשבון. מחקר על גרשום שלום, בדיוק שמעתי אתמול הרצאה על גרשום שלום, יש הקלטות של גרשום שלום, בוא נשמע מה הוא אמר, בוא נשמע איך הוא דיבר, איך הוא שם את עצמו ביחס לטקסט שלו, איך הוא נעמד ביחס לקהל, איך הוא נעמד ביחס לסיפורים, איך הוא שזר את הטיעונים שלו. איך אפשר להתעלם מזה כשזה קיים בנגישות די גבוהה? אצל גרשום שלום למשל זה ממש בספרייה הלאומית, The Streaming מהבית. אז זאת הטענה הכללית שלי, זה מה שאני מנסה להגיד, ואני מדגימה את זה על שלושה מקרי מבחן, וזה באמת נכון. טוב, אני מקווה שעניתי לכל השאלות. אני יפה מאוד, אבל אני חושב שיש לך להגיד יותר מזה, שצריך לקחת את את הדיבור החי, זאת אומרת, הציפייה היא ליותר על זה, כי לא התווכחו איתך. זאת אומרת, נכון שלא משתמשים בזה, נכון, את צודקת ללא ספק, אבל את יכולה להגיד אולי משהו מעבר לזה, ואת אומרת למעשה, כי היכולת ניתוח שלך היא הדבר החשוב, והשאלה איך משתמשים בה מעבר לשינוי, לתיקון הדרך. את לא אומרת, את לא רק מתקנת, אומרת צריך לתקן את הדרך, את אומרת איך לתקן את הדרך. משהו כזה. אני חושב שמה שנטע אומרת, ואני חושב שזה באמת מהפכני, ויש לזה השלכות עמוקות על המחקר, זה שמחקר של מחשבה לא יכול להיות רק עם יכולות ניתוח טקסטואלי. הרוח נמצאת בתוך החיים, היא נמצאת בתוך בני אדם, היא נמצאת בזיקה לבני אדם, והדברים היותר עמוקים מתרחשים בזיקה הזאת, ודרכם אפשר להבין מה שקורה בתוך הטקסט. כן. וכאשר אתה רק שקוע בתוך הטקסט, אתה פשוט, כן. משהו עמוק בתוך המרחב של הרוח, לא הגעת אליו. זה, זה ניסיון להגיד משהו חדש לגמרי על מה זה לחקור במדעי הרוח. כן, אני מסכים, את אמרת את מה שנטע אמרה, זאת אומרת, אמרת את זה בצורה יותר, ביותר משכנעת, בחייו, ואני מבין את מה שאתם אומרים, ואתם גם מראים איך לעשות את זה, איך לפרק את זה, שזה אני חושב גם כן תרומה חשובה. זה האמירה שלי. אני חושבת ברגע שכל, ברגע שטקסט הופך בכלל לאיזה מדיה אחרת, אתה יודע מה, הכי פשטני, ברגע שלמשל לוקחים ספר והופכים אותו לסרט, אז הרבה פעמים זה יכול, זאת אומרת, אם איבדו את זה בצורה כמובן באלף, לא איבדו באלף, אם איבדו את זה בצורה כמה שיותר נאמנה למקור, אז פתאום היצירה הרבה פעמים, הרבה דברים שאולי היו רדומים ומחובעים, מתעוררים לחיים. לפי דעתי זה לא יודעת, אולי איזושהי גרסה פשטנית למה שנטע אמרה, וגם השאלה, מה שהיא אמרה למשל, מעניין אותי, כי הרי הרב עובדיה, הרי הוא נתפס בתור דמות עממית. ובתור דמות עממית, אז אני יכולה להבין שכשהוא דיבר, אז הוא בעצם, זאת אומרת, אני באה פשוט מהתחום של הפולקלור, אז זה נראה כאילו הוא דיבר כמו פשוט מספר עממי. זאת אומרת, מה שאת אמרת, יש את כל המאפיינים של סיפור, של מספר עממי. ושתי הדמויות האחרות, אחת, סליחה לבורות, אני לא מכירה גרינברג, אבל לייבוביץ' דמות, והוא נתפס בעצם בתור דמות מאוד אליטיסטית, אז הוא לא יכול להיות, או לפחות לא נראה לי הגיוני, שהוא דיבר לקהל שלו כמו לקהל עממי, זאת אומרת, הרי זה איזושהי קונספציה שהקהל שלו פחות או יותר היה איכשהו התקרב לרמה האינטלקטואלית שלו, זאת אומרת שהוא פחות או יותר הבין, זאת אומרת, הוא לא היה צריך לפשט את הדברים. ככה לי זה נראה, כמובן שנטע היא פה המומחית, וקטונתי לבקר, פשוט אני אומרת, ככה זה נראה. תודה חנית, הבנו, תודה. יש עוד מישהו שרוצה להעיר, להעיר עם עין, עם א', לתרום? אם אפשר. בבקשה.
בתור זה שיושב לידה ושומע את כל הדברים האלה, השכם והערב, אני הצעתי בזמנו, אם להמשיך את דבריו של אבינועם, ושלך, דוד, שלכל הפחות בעת החדשה, כשיש לנו את המשאבים האלה, מעבר ללמצוא תובנות חדשות ודברים שאינם נמצאים בתוך הטקסט, לכל הפחות המתודה הזאת יכולה לקצר תהליכים, במובן הזה שהיום חוקר נדרש לעשות מחקר רחב, נכון? לדעת את כל הדברים לא עומקם. לעומת זאת, אם אתה מקשיב לטקסט, כן, אתה מיד שומע את הכוונה, אתה רואה את הדברים, רואה את הניואנסים, ואז הקנון השלם של הידע עובר קונדנסציה, עובר איזשהו צמצום לתוך הלוז, הגרעין של מה שאתה רוצה לדעת, מה שאתה רוצה לחקור. ומתוך זה אתה כבר מבין את מה שעובדיה יוסף אמר או חשב, בלי לקרוא עכשיו את כל הכתבים ואת כל המסה הזאת. זה קשה. כן, כן. תודה, אירה. נטע, את רוצה להגיב או לעבור לחמש דקות? אני יכולה להגיב ממש בקצרה. דבר ראשון לגבי השיטה, אז כן, אני חושבת שהמילה הזאת שאני מנסה להכניס לארכיטקטורה, היא המילה החסרה, צריך להדגיש אותה יותר, כי אני אומרת, הטקסט הדבור זה לא רק מה, זה גם איך, והאיך הוא מה והמה הוא איך, התיאוריה זה פרקסיס ופרקסיס זה תיאוריה, וזה הרוח החיה של האדם שאבינועם ניסה להגיד במילים שלו, שאני אומרת אותם במילים אולי קצת פחות, קצת פחות יומרניות, כי אני מפחדת. לגבי קהל אליטיסטי או לא, זה, מה שמדהים הוא שהיו קהלים מעורבים, גם בהרצאות של הרב עובדיה היה קהל עממי, יחד עם תלמידיו והמובהקים ביותר, וגם ללייבוביץ' הגיעו וגם לגרינברג, יש קהל מגוון ואפשר לראות את הרגישות לקהל אצל שלושתם. הם משנים את מה שהם אומרים בהתאם לקהל. אם גרינברג מדבר עם פרחי כמורה נוצרים, הוא לא מדבר אותו הדבר כמו שהוא מדבר עם הרבנים האורתודוקסים שמתנגדים לו. וכולם הם ככה. וזה חשוב להבין גם באיזה צורה הם משנים את הדברים שלהם. האם הם מטבלים פתאום ביידיש, או פתאום מטבלים בערבית. אז זה סוג מסוים של התמודדות. זה ממש ממש מרתק, וראוי לתת על זה את הדעת. גם את הסגנונות התאמה, גם איך מתאימים, ולא רק זה שמתאימים. וכן, לגבי קיצורי דרך, זה לא כל כך דרך קצרה. בוא נאמר ככה. כן, כן. אני חושב שגם צריכים, קודם כל, רק יש עוד זמן, אני לא יודע מה... כן, מה כן, כן, בבקשה, אבינועם. לגבי מה אני רוצה להגיד משהו, רציתי להגיד שני דברים. אז קודם כל אני אגיד לגבי מה שנטע אמרה עכשיו, גם צריכים תמיד לזכור שכשבן אדם יושב וכותב, הוא עומד מול הנצח. והוא שוקל שיקולים שהוא לא שוקל בזמן שהוא מדבר, והוא אומר לעצמו, יבואו בעוד 100 שנה ויקראו את הדבר הזה, אני רוצה שזה יהיה. זה לא רק היתרון של הדיבור, יש גם יתרון בכתוב, הוא עושה עבודה אחרת, אז צריכים לקחת את זה בחשבון. ולגבי חניתה, את מאוד מאוד צודקת, אני גם חוויתי את זה כמה וכמה פעמים, אני אתן רק סיפור אחד, שפעם העברתי איזשהו קורס על המוות, קראנו טקסטים, והכל היה בסדר, ואז הבאתי סרט שפשוט משתמש באותם טקסטים, אבל הוא עשה את זה עם כל הוויזואליה. ואחת התלמידות פשוט התמוטטה. עכשיו, היא הייתה תלמידה מצטיינת בכיתה לפני כן, ופתאום היא הבינה לעומק מה קרה שם. וזה נגע בה בצורה יוצאת מן הכלל, זאת אומרת, הפרפורמנס של הדיבור, של הוויזואליה, של הסיפור, פתאום מבהירים לך על מה אנחנו מדברים. וזו תיאוריה שאנחנו מכירים גם בתוך פילוסופיה של החינוך. מה קורה בתהליכי עיבוד שונים? אז נטע יושבת על הדבר הזה. תודה, אבינועם ונטע, עכשיו חזרה בחמש דקות.
אז אני כותבת את הדוקטורט שלי על שלושה אנשים, ישעיהו ליבוביץ', עובדיה יוסף ויצחק גרינברג, שלושה הוגים חשובים מאוד מיהדות המאה ה-20, עם גלישה למאה ה-21, ששלושתם עסקו בתחומים שונים מאוד, לשלושתם הייתה זיקה בין העולם התיאולוגי והעולם הפוליטי, אבל מעבר לזה ההבדלים ביניהם גדולים ורבים על פני המשותף להם. הסיבה שאני עובדת על שלושת האנשים האלה, היא בגלל שאני מעוניינת לפנות אל הטקסט הדבור, כמשאב שדרכו עונים על לקונות מחקריות קיימות. לכל אחד מהאנשים האלה זכו לטיפול מחקרי נאה, והמחקר כולו מתעסק בבעיה אחת. אצל הרב עובדיה יוסף, השאלה היא האם הוא היה פוסק מתון או פוסק חריף, מחמיר, האם הוא היה אליטיסט או עממי, וממש כל המאמרים וכל הספרים נוגעים בנקודה הזאת. אצל ישעיהו ליבוביץ', השאלה הגדולה היא מדוע הוא היה מצד אחד כל כך מבריק, ומצד שני ריצף את כל הפילוסופיה שלו בכשלים לוגיים ופרדוקסים. ומנסים ללחוץ על הנקודה הזאת ואין מענה. ואצל גרינברג, השאלה הגדולה היא האם בגלל החדשנות התיאולוגית שלו, הרדיקליות התיאולוגית שלו, הוא יצא מהאורתודוקסיה, או שהוא עדיין בתוך האורתודוקסיה המודרנית, כן או לא. אז אני טוענת שאפשר לפתור את שלושת הבעיות האלה על ידי פנייה לטקסטים הדבורים שלהם. בזה אני מנסה לטעון עוד טענה מובלעת, שאומרת שטקסט דבור, הקלטה של הרצאה, סימפוזיון, שיעור, דרשה, כל הדברים האלה שנגישים לנו החל מהמאה ה-60 בכמויות הולכות וגדלות, אלה הם משאב מחקרי הכרחי שיכולים לענות על שאלות מחקריות שהטקסט הכתוב לא הצליח לענות עליהם. אני לא מנסה לזלזל בספר, ממש ממש לא, אלא אני מנסה גם לכבד את יוטיוב והקלטות כל מיני כאלה. אז אני לוקחת טקסטים של אותם אישים, טקסטים דבורים, אני מתמללת אותם, אני מנתחת אותם, ואני משווה מקטעים דומים למקטעים בטקסט הכתוב כדי לבדוק את ההבדלים, ואני מאפיינת לכל אחד מהם את החותם הסגנוני שלו. ואת החותם הזה אני מפרשת כתיאוריה. אם הרב עובדיה יוסף משתמש במספר כל יודע ומשתמש בסגנון של פרודיה, אני אומרת שזה חלק ממי שהוא, זה חלק חלק שאמור לענות על הפאזל של מתון או מחמיר. ואם ישעיהו ליבוביץ' הוא מצד אחד מבנה טיעונים רציונליים, ומצד שני כל הזמן מכניס עקיצות אירוניות, הוא מכניס פרדוקס בעצם השיח שלו. כמו שאבי סגי אמר שיש לו שיח לא נורמלי, זה באמת שיש לו שיח לא נורמלי. והמטרות של זה מתבארות על רקע הסבר ספרותי, למה הפעולה של אירוניה שמפצלת את הקהל ליריבים ואוהדים ומעוררת ריב. כל הדברים האלה מתבהרים על ידי פנייה לסגנון ולמבנה, איך שקוראים לזה בנרטולוגיה מיקוד. וגם אצל גרינברג, כשבודקים את הטקסט הדבור שלו, לא רק מגלים שהוא יותר רדיקלי מאשר בטקסט הכתוב, שזה ודאי, הוא מוכן להגיד דברים שהוא לא היה מוכן להגיד על הכתב, אלא גם מגלים שהוא משתמש בשתי אמצעים שהם על התפר בין מודרנה לפוסט מודרנה. מצד אחד הוא מספר סובייקטיבי, הכל מתוך נקודת עולמו. כל טענה שהוא אומר, הוא גם מסביר איך הוא יגיע לטעון את הטענה הזאת, והוא תמיד ככה לא משתמש באמת כללית, אלא באמת לשעתה, שזה עיקרון פוסט מודרני. מצד שני הוא משתמש בסתירה, וסתירה זה כלי מודרני, אבל הוא משתמש בסתירה בסגנון קצת יותר פוסט-מודרני. ואז זה מראה שהבעיה הזאת על הגדר, באמת היא חלק מהמטרה וחלק מהדרך החינוכית שלו בפנייה אל הציבור. וככה אני מנסה בעצם להראות שאפשר לפתור לקונות, או לפחות להידרש אל הלקונות בדרך אחרת, על ידי שימוש בטקסטים דבורים, לצד טקסטים כתובים, מתוך ההנחה שזה אולי דברים שבעל פה אי אתה רשאי לאומרם בכתב, אבל אם אתה יכול לשמוע את הדברים שבעל פה שוב ושוב באמצעות הקלטת אודיו, אז למה לא לעשות את זה? זהו, זה המחקר שלי. תודה רבה. תודה רבה לך, נטע, היה מרתק מאוד. אני מאחל לך הרבה הצלחה. זה נראה שאת בדרך הנכונה. כבוד. תודה רבה.